בעשר השנים האחרונות עומד בראש עיריית מודיעין עילית יעקב גוטרמן. הוא נבחר לתפקידו בהסכמת הרבנים והסקני העיר, אבל ב-2008 ניסתה קבוצת תושבים לרוץ נגדו. המרוץ הזה סוכל באמצעות איומים של ראש העירייה ועוזריו. בסופו של דבר גוטרמן נשאר בשלטון, אבל נפתחה חקירת משטרה שהסתיימה בהמלצה להעמידו לדין. הסיפור המלא יובא מחר בתוכנית המקור, הנה קטע ממנו. למה אנחנו מצלמים פה בבית קפה בתל אביב? למה אנחנו לא מצלמים אצלכם בעיר? באופן כללי האווירה היא כזאת שמי שמעיז לשתף פעולה מתקשורת ולהוציא את הכביסה המלוכלכת החוצה, אז הוא בבעיה. הוא בבעיה אישית אפילו, לא ציבורית. סוגים כאלה של איומים וצורת התנהגות כזאת היא מתאימה ודאי לארגוני פשע ולא לעולם החרדי. בעשר השנים האחרונות לא התקיימו בחירות בעיר מודיעין עילית. שולט בזו הקדנציה השלישית אדם בשם יעקב גוטרמן, שזכה לתמיכת הרבנים והעסקנים כמועמד יחיד. אבל בבחירות 2008 התארגנה קבוצה של תושבים שמעשו בשלטון היחיד. לא עבר זמן והתחילו להגיע האיומים. אנחנו רוצים להיות לך נחמדים, רוצים לעזור לך, ואתה לא מבין את זה שרוצים לעזור לך כולם. לא יודע מה קרה, מישהו איזה מעשה סטן מכניס לך לראש שטויות. עכשיו אנחנו עובדים בערב ראש השנה, אתה מנהל תלמוד תורה, אתה רוצה לקצק אך ורק בתלמוד תורה, לקדם את האינטרסים שלך, של הילדים שלך. עכשיו אם אתה רוצה להקריב על מזבח הפוליטיקה את הילדים של הנכבדים שלך, אז תתעסק בשטויות. אתה תן להתעסק אך ורק בתלמוד תורה, זה המאמר שלך. ומה זה אני עושה במשך 8 שנים? על מה אתה מדבר? תגיד לך אתה דפוק, אתה לא מבין באיזה אתה משחק. כאילו אתה איזה פופאי גדול, מה אתה חושב?